שלום לכולם, אנחנו ממשיכים בשיחה ד'. אומר רבנו הקדוש, קידה. רבנו, בתחילת הסירה שלמדנו פעם שעברה, ראינו שקשה שיהיה לאיש כשר מעות. בימינו קשה מאוד שיהיה לאדם שהוא איש כשר באמת, שיהיה לו הרבה כסף. קידה, שמיום שחרב בית המקדש נפל העשירות בעמקי הקליפות, מבחינת ותרד פלאים. כשירושלים הייתה על מכונה ובית המקדש היה על מכונו, כתוב שהייתה עשירות מופלגת, שהיו שוקלים את הירקות בירושלים, המשקולות היו עשויות מכסף. כל כך זה היה דבר שלא נחשב. היום רואים שהמציאות היא התהפכה. פטרת פלאים, ירדנו פלאים, עד כדי כך שאנחנו... עיקר הממון לא נמצא אצלנו. פלאים זה אותיות אלפים. היינו שהאלפים של עשירות ירד פלאים. דהיינו ירידה גדולה ונפלאה. על כן בהכרח שיהיה לו חס ושלום ירידה גדולה מאוד קודם שבא לעשירות. דהיינו אלפים מזומנים, ועדיין הוא ספק כנל. אפילו אם הירידה לא מבטיחה שיגיע לאלפים מזומנים. אבל איש כשר באמת, קשה לו מאוד שיהיה לו עשירות. ואף על פי שנמצאים גם צדיקים ואנשים קשרים שיש להם מעות, אבל הוא כבד וקשה מאוד מאוד. אומר רבנו, זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל זה מאוד מאוד קשה. ואפילו אם בן אדם מגיע לזה שיש לו עשירות, קשה לו לשמור על מדרגתו וקשה לו להתנהל עם עשירות. וגם העשירות שיש להם לצדיקים, הוא מזיק להם לעבודתם. גם באמת, אף על פי שיש להם איזה מעט עשירות, אבל אף על פי כן אין להם עשירות גדול מזומן כמו שיש לקלי עולם. שיש להם אלפים ורבבות אדומים, אדומים זה סוג מטבע, שהייתה נהוגה אז בימיהם, מזומנים. זאת אומרת, בנו כמה דברים. יש צדיקים שיש להם איזושהי עשירות, אבל זה לא עשירות כמו אצל לקלי עולם, מזומן, הרבה הרבה כסף מזומן. וגם מי שיש לו, זה קשה לו לעבוד אותו יתברך, וזה גם כבד וקשה מאוד מאוד לסחוב את זה. כי עכשיו קשה וכבד מאוד שיהיה לקשרים עשירות כנען. וכמו שאומרים בשם רבי נחמן זקני, זל, סבא של רבנו, רבי נחמן אורדנקה, שאמר על מה שאמרו רבותינו זל, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אז הגמרא המקשה על זה, הגמרא במסכת שבת, שואלת, ואמרו רבותינו זל, אורך ימים איקה, עושר וכבוד לאיקה? מהגמרא יוצא שלמי שמיימין בתורה, שהולך איתה כמו שצריך, אז הוא זוכה לאורך ימים, אורך ימים בימינה, ובשמאלה, מי שנוהג בתורה כמו אחד שמתנהג ביד שמאל, זאת אומרת לא בשיא הכוחות וההשקעה, אז יש לו עושר וכבוד. ושואל את הגמרא איך זה יכול להיות? מי שמיימין בתורה, אז יש לו אורך ימים איקה, יש, ועושר וכבוד לאיקה, תרץ את הגמרא, ואמרו כל שכן עושר וכבוד. בפשטות, יש לו אורך ימים וכל שכן עושר וכבוד. אז אמר רבי נחמן זצ"ל, רבי נחמן מאורדן, כסבא של רבנו, שהוא רק כל שכן. זה לא כתוב בפירוש. לא כתוב בפסוק. אורך ימים ואושר וכבוד בימינה, ובשמאלה אושר וכבוד. כתוב אורך ימים בימינה. ועל הקושייה של הגמרא היא מתרצת, וכל שכן אושר וכבוד. אבל זה רק כל שכן. היינו שבוודאי הוא קל וחומר, בטח שזה קל וחומר, וכל שכן שראוי שיהיה להם אושר וכבוד. אבל לא בפירוש. זה לא כתוב בפירוש. כי אף על פי כן אין להם מזומנים כמה אלפי אדומים. באמת שם, רבי נחמן מאורדנקי הוא מבאר שבאמת לעובדי השם האמיתיים, הקדוש ברוך הוא ייתן להם את כל צורכם, אבל זה אף פעם לא מזומן להם. אף פעם הם לא מסודרים. תמיד צריכים מחדש את הנס הזה, כי זה כתוב רק בכל שכן ולא בפירוש. אז אדם אסור לו לחלש בדעתו אם הוא רואה שאל תתאבל לשולחנם של שרים ששולחנך גדול משולחנם. לפעמים אדם היה רוצה שיהיה לו הרבה כסף, והוא בטוח שיהיה לו הרבה כסף, והוא יישאר איש כשר. זה לא כל כך פשוט. אם זכית לחיות חיים של תורה ושל קדושה ולהיות איש כשר, שמח בחלקך, כי חלקנו גדול מחלקם של העשירים הגדולים.